כאשר מופיע פתוגן חדש, הגוף שלנו ומערכות הבריאות נעשים פגיעים. בזמנים כאלה, יש צורך דחוף בחיסון כדי לייצר חסינות עדר ולצמצם את אובדן החיים. אז כמה מהר ניתן לפתח חיסונים כשהצורך בהם גדול מתמיד? בדרך כלל, תהליך פיתוח של חיסון מחולק ל3 שלבים. בשלב המחקר המגשש, מדענים בודקים גישות שונות כדי למצוא חיסון בטוח שניתן לשחזור. לאחר שהחיסון נבדק במעבדה, הוא עובר ניסויים קליניים, שבמסגרתם מוערכות הבטיחות, היעילות ותופעות הלוואי שלו במגוון אוכלוסיות. לבסוף, ישנו תהליך הייצור, שבו החיסון מיוצר ומופץ לשימוש הציבור. בתנאים רגילים, תהליך זה אורך בממוצע בין 15 ל-20 שנה. אבל בזמן מגפה, החוקרים משתמשים באסטרטגיות רבות כדי לסיים כל שלב מהר ככל האפשר. שלב המחקר המגשש מאפשר את הגמישות הרבה ביותר. המטרה של שלב זה היא למצוא דרך בטוחה להחדיר למערכת החיסון שלנו את הנגיף או החיידק. כך הגוף שלנו מקבל את המידע שהוא צריך כדי לייצר נוגדנים שמסוגלים להילחם בזיהום האמיתי. יש דרכים רבות להפעיל תגובה חיסונית זו באופן בטוח, אבל בדרך כלל השיטות היעילות ביותר הן אלו שנדרש עבורן זמן ייצור ארוך יותר. החיסונים המוחלשים המסורתיים יוצרים חסינות ארוכת טווח, אבל הם עשויים מזנים נגיפיים מוחלשים שצריך לגדל ברקמה לא אנושית במשך זמן רב. חיסונים מומתים פועלים הרבה יותר מהר באמצעות חום, חומצה או קרינה המחלישים את הפתוגן. ניתן לייצר במהירות גם חיסונים התאיים, שבהם מזריקים חלקיקים לא מזיקים של חלבונים נגיפיים, אבל השיטות המהירות הללו מייצרות חסינות פחות חזקה. אלו הם רק 3 סוגים של חיסונים מתוך רבים, שלכל אחד מהם חסרונות ויתרונות. אף שיטה לא מבטיחה יעילות, וכולן דורשות מחקר שלוקח זמן. לכן הדרך הטובה ביותר לזרז את התהליך היא הרבה מעבדות שעובדות בו זמנית כאשר כל אחת מהן חוקרת שיטה אחרת. אסטרטגיה זו הניבה את החיסון בר הבדיקה הראשון לנגיף הזיקה תוך 7 חודשים, ואת החיסון בר הבדיקה הראשון לנגיף הקורונה תוך 42 ימים בלבד. אבל חיסון בר בדיקה הוא לאו דווקא חיסון יעיל שיצליח. אבל חיסונים שנחשבים בטוחים וניתנים לשחזור בקלות, יכולים לעבור לשלב הניסויים הקליניים בזמן שמעבדות אחרות ממשיכות לחקור חלופות. בין אם חיסון בר בדיקה מיוצר תוך 4 חודשים או 4 שנים, השלב הבא הוא לרוב השלב הארוך ביותר והבלתי צפוי ביותר בתהליך הפיתוח. ניסויים קליניים מורכבים מ3 שלבים, ובכל שלב מתקיימים מחקרים רבים. בשלב הראשון המחקרים מתמקדים בעוצמה של התגובה החיסונית המופעלת, כדי לקבוע שהחיסון בטוח ויעיל. בשלב השני, המחקרים מתמקדים בקביעת המינון הנכון ולוח הזמנים המתאים למתן החיסון באוכלוסייה רחבה יותר. ובשלב השלישי, המחקרים קובעים את הבטיחות של החיסון בשימוש ראשוני באוכלוסייה, ומזהים תופעות לוואי נדירות ותגובות שליליות. בגלל מספר המשתנים והמיקוד בבטיחות ארוכת טווח, קשה מאוד לזרז את שלב הניסויים הקליניים. בנסיבות קיצוניות, חוקרים עורכים מספר מחקרים בו זמנית בשלב אחד, אבל הם עדיין צריכים לעמוד בקריטריוני בטיחות מחמירים לפני שיעברו לשלב הבא. לעתים מעבדות יכולות לזרז תהליך זה באמצעות טיפולים שאושרו בעבר. בשנת 2009, חוקרים התאימו את חיסון השפעת העונתית לטיפול בנגיף H1N1, ויצרו חיסון זמין לאוכלוסייה הרחבה תוך 6 חודשים בלבד. עם זאת, שיטה זו עובדת רק כשמתמודדים עם פתוגנים מוכרים, עם מחקר חיסוני מבוסס היטב. לאחר ששלב 3 של המחקר מסתיים בהצלחה, רשות רגולטורית לאומית בוחנת את התוצאות ומאשרת שהחיסונים בטוחים לייצור. לכל חיסון יש תערובת ייחודית של רכיבים ביולוגיים וכימיים הדורשים קו ייצור מותאם. כדי להתחיל בייצור החיסון מיד עם קבלת האישור, תוכניות ייצור נבנות במקביל למחקר ולניסויים. לשם כך נדרש תיאום מתמשך בין המעבדות ליצרנים, כמו גם את המשאבים להסתגלות לשינויים פתאומיים בתכנון החיסונים, גם אם זה אומר ביטול של חודשים של עבודה. עם הזמן, החידושים בתחום המחקר והייצור אמורים להאיץ את התהליך. מחקרים ראשוניים מצביעים על כך שבעתיד, חוקרים יוכלו להחליף חומר גנטי מנגיפים שונים לצורך תכנון של אותו חיסון.
חיסונים אלה, המבוססים על DNA ו-mRNA, יכולים להאיץ משמעותית את שלושת שלבי ייצור החיסונים. אחת שיגיעו לפריצות דרך אלה, האסטרטגיה הטובה ביותר שלנו היא שיתוף פעולה בין מעבדות ברחבי העולם, שחוקרות במקביל גישות שונות. באמצעות שיתוף ידע ומשאבים, מדענים יכולים לנצח כל פתוגן. הרגשתם פעם שאתם לא יודעים מספיק על גופכם? הרשמו לערוץ זה ולמדו על כל נושא, החל מהתקרחות וגדילת שרירים ועד הסיבה לצמיחת שיער במקומות אקראיים בגופנו. המשיכו לצפות ושמרו על הסקרנות.